ערב טוב לכולם, חג שמח, ברוכים הבאים לבית שלי בהדר יוסף, פסנתר בסדר מספר 3, מאחורי השירים, בואו הביתה. יש לנו זה אחד מערבי סוכות הכי מוזרים שהיו לי. אני פה לבד בסוכה שלי. מזמינה אתכם פנימה, כי זאת התקופה. וכל שיר שהעליתי עד עכשיו במסגרת פסנתר בסדר, היה לו איזשהו סיפור מאחוריו, ואנחנו נעים בין השנים. אז השנה היא 1969, שנתיים אחרי מלחמת ששת הימים, אבא שלי, נחצ'ה, זכרו לברכה, שהשנה מלאו 4 שנים ללכתו, לוקח אותנו לפריז מיד אחרי ששת הימים, משפחה קטנה מקיבוץ בית אלפא, בעמק יזרעאל, ואני מוצאת את עצמי, ילדה קצוצת שיער, מבולבלת כל כך בתוך כל הפריז הגדולה הזאת, אבל לבית שלנו מתחילים להגיע זמרים וזמרות דוברי צרפתית, ואחת מהם היא ננה מוסקורי, זמרת יווניה, משקפיים שחורות מלבניות שהפכו לקלט, ואבא שלי מושיב אותי ליד אח מלא גחלים, ומספר לננה שיש לו ילדה שתופסת צרפתית ככה, היא עוד לא יודעת לקרוא, אבל היא כל כך שומעת הכל שהיא לוקחת פנימה. וננה אומרת לו בצרפתית, לס לשוטה, תן לה לשיר. הוא אומר, נו נו נו, אלקוט, היא מקשיבה. זה השיר שאתם מכירים כשיר היונה, אוהד קולך. אני רק אספר שהוא נמצא בתוך אלבום הנצחה מקסים שהקלטתי והפקתי, יחד עם אלעד שודלר ומשה לוי, והאקורדיון הקטן הזה שאתם רואים פה, הוא אקורדיון שאבא שלי הוריש ליאלי, בני הצעיר, ומתוך האלבום שירים מבית אבא. לז'ורו לקולום, אני מתרגשת. חג שמח, נתראה פה בקרוב. שזה אומר ברביעי לעשירי, שזה כבר יהיה ממש בתוכו למועד, ואני מזמינה אתכם אז לשירים בסגר 3, אומרת לכם כבר, בואו הביתה.